כמובן הכל היה בחוץ. אם תסתכלו רגע על הקיר, מתחת לשלט של, של הקהילה שלנו, אתם רואים שהשאירו, כאשר שיקמו את הבית הזה לפני כמה שנים, השאירו פה קטע קטן של הטיח חשוף, כדי שנראה ממה בנו בתים באותם ימים. ממה בנו בתים באותם ימים? ראינו את זה גם בחן. בונים את זה מאבנים מסוטטות יפה, אבני קיסר, סליחה, אבני קורקר. נכון, אבני קורקר, והשאלה שמיד אנחנו נגיע, מאיפה לחדרתים המסכנים שמגיעים לפה, מאיפה יש להם אבני קורקר מסוטטות כל כך יפה ומוכנות לבנייה? אז כבר עניתי את זה, חצי עניתי, הם כמובן בזזו את קיסריה. אנחנו יודעים את זה מהרישומים, חנקין מתחייב ליד כל חצר שבו הולכים לבנות, להביא אבני קיסריה. כך הם קראו לזה, אבני קיסריה. באותם ימים לאף אחד לא חשב שיש בעיה עם לפרק מבנים שאף אחד לא משתמש בהם והם עתיקים ומתפוררים. ואתם רואים באמת שהאבנים פה הן מסוטטות באיכות די גבוהה, זה כנראה ציטוט צלבני או משהו כזה, וגם ממול, בבית שתכף אנחנו הולכים לבקר, שם אפשר לראות שזה טיפה יותר מטוייח, אבל גם שם השאירו קטע קטן חשוף. אז כמו שאמרתי, בית קוטלר, בית ראשונים, משפחה שגם כן לא הצליחה להתפתח, לא הצליחה לגדול, והבית נשאר בערך במבנה הראשוני שלו. אני מראה אותו שוב, כי עוד מעט אנחנו הולכים לראות בית שהשתנה והתפתח, אז ככה שתקבלו רושם איך נראה, איך נראו הבתים במקור. אז זה בית קוטלר, המשפחה, כמו שאמרתי, לא הצליחה להתפתח, עוזבת, נוטשת. לפני כמה שנים עיריית חדרה וחברה להגנת הטבע, שהבית הזה היה בשימושם הרבה שנים, החליטו לשפץ אותו. באה משפחת קוטלר, פתאום נזכרו, אחרי שהוא היה מוזנח המון המון שנים. הם הגיעו לבית המשפט ואמרו, אתם גוזלים את הרכוש היחידי של הנכדים שלנו, משהו כזה. עכשיו, למשפחת קוטלר יש עוד רכוש פה, כל החצר מאחורה, כולל הבית, יש הרבה מאוד רכוש. ואז בית המשפט אמר, אין בעיה, אנחנו ניתן לכם את הרכוש, מי ישפץ, אתם יכולים לשפץ את הבית? לא, לא, זה אנחנו לא רוצים. אז בית המשפט ביקש מעיריית חדרה לספח את הבית אליה, וחברה להגנת הטבע הקציבה סכום כסף, ובזכות זה הבית הזה שוקם בצורה מאוד מאוד קפדנית, שיקום מקצועי של שימור אתרים, והוא מאפשר לנו לראות היום איך נראה בית של פעם. יש כמה שפעמים? כן, זה הקהילה הפעילה של חברה להגנת הטבע, משרדים. משרדים, אנחנו עושים פה הרצאות לפעמים. זה כבר כמה שנים, כן, לא כן, חדש. כן, עושים פה הרצאות. גלו עשרים. נכון, נכון. נכון. אז זהו, הנה שוב אקליפטוס ענק לידינו. אנחנו עכשיו חוצים בזהירות את הכביש וניגשים לבית ליד. אנחנו ניכנס לבית.